אני אזמין את המרצים להיכנס. Would the speakers come up, please? And we'll do the questions now. For those who want. כאן זה יכול להיות גם ישים לגבי הורים ביולוגיים שבוחרים שלא לגדל את הילד, לא לספק את כל אותם חובות הוריות כלפם. היה פילוסוף צרפתי בשם הוגו לפולט שבשנת 1980 הציע לעשות את אותו רישיון הורות. שהאמת היא שהיום למקרא ולראות את כל אותם מקרים איומים ונוראים של התעללות, הזנחה וכולי, קצת אתם יודעים עושים חשק, כן לחיות את אותו רעיון, אבל הבעיה הזאת שאתה מציין היא קיימת בהחלט גם בהורות גנטית רגילה. כמובן שהדברים שאני אמרתי, אמרתי אותם בצורה אפריורית, בעבודת המחקר, הצגתי את הדברים כשני צעדים קדימה, אבל בעבודת המחקר אני גם הולך צעד אחד אחורה, צריך מנגנונים מאוד מאוד ברורים ומאוד מאוד קפדניים בדמות פיקוח של בית משפט, רישום הורות, אני לא נכנס לכל העניינים האלה, הכל אני מסתכל בעבודת הדוקטורט, אין ספק שהדברים צריכים להיבחן בשבע עיניים, ולא כל מי שמצהיר שנדמה לו שהוא רוצה, הרי המדרון פה הוא מאוד מאוד חלקלק בעניין הזה, כי כל גבר טיפוסי שרצה ועכשיו התהפך לבבו והוא כבר לא רוצה במהלך ההיריון להיות הורה, יש לנו פה בעיה מאוד מאוד לא פשוטה, ולכן צריכים מנגנונים מאוד מאוד מקבילים שמקוצר הזמן לא יכלתי לעמוד עליהם. עוד שאלה, עוד any other questions? Thank you very, very much for all coming. We appreciate the participation of all of our participants, and we hope that we've given you sufficient חומר למחשבה, food for thought for many, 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 many similar evenings. תודה רבה.